טוב, אולי זה ימחיש את הסרט שהם חיים בו. אני בקומה ה-70 במגדל שראיתם מקודם, שמחובר לשלושת המגדלים. יש פה בר שכולם באים הנה, אוכלים, שותים ורואים את העיר מלמעלה. אני מקווה שהסרט ממחיש משהו, אבל זה מטורף. המלון שלי שם איפשהו, זה המנדרין אוריינטל שהיא מאמרה. המלון שלי זה הגבוה ממול. ראינו את הבניין המשולש מקודם, אתם רואים את המלון הגבוה? זה המלון שלי, ומתחת כמובן הכל מוכן למסלולים של הפורמולה 1. המסלול ממש מולנו, המסלול הישר הארוך. מקודם יש תמונה של כל הפורמולה. זה הרבה בנייני תעשייה. זה מה שקורה פה בגב, מדהים.